הצפירה 3, דירה 16, אז אנחנו כרגע הכנסנו סיב אופטי בסדר כדי לראות פה את הניקוז. ופה כרגע זה מה שאנחנו רואים. אנחנו כרגע בדיוק בהתחלה, ואנחנו רואים שיש לנו מים עומדים בקו מההתחלה. ניכנס עם הקו, זווית ראשונה, עדיין מים עומדים 30 סנטימטר מהכניסה, יש לנו זווית, אנחנו עדיין רואים פה מים עומדים כל הדבר הזה. יש לנו פה שיפוע הפוך 75 סנטימטר עד לזווית כאן, זהו מהזווית פה. אנחנו רואים שהכל בסדר, הזווית נמצאת ב-95 סנטימטר בעצם מהכניסה, אחרי זווית אחת עד לפה, אתם רואים 90 סנטימטר, יש לנו פה מים עומדים. זה מה שצריך לסדר את השיפוע הפוך הזה, הצנרת לא יודעת להסיק מים עומדים.